כולנו היינו שם. אתה בא לקנות משהו לאכול, ומגלה שהארנק נשאר בתיק השני. או אולי שכחת את המפתחות בבית. הבעיה היא ארגון. אתה צריך מקום אחד בשביל הכל, כמו כיס קסמים. כשאתה שם משהו בכיס הקסמים, אז הוא תמיד יהיה שם. לא משנה איזה תיק לקחת או איפה אתה נמצא. אותו הדבר נכון לגבי מחשבים. אם יש לך יותר מאחד, אז לעקוב אחרי כל הקבצים שלך יכול להיות כאב ראש רציני. בדיוק בשביל זה, המציאו את דרופבוקס. זה כמו כיס קסמים. מקום בטוח אחד בשביל כל הדברים שלך. תכירו את יהושע, שבדיוק השתחרר מצה"ל ומתכנן טיול גדול באפריקה. עכשיו כל המידע על הטיול שלו מפוזר בבית, במחשב, בלפטופ ועל הטלפון. הוא רוצה להביא איתו את הכל ונמאס לו לשלוח לעצמו קבצים באימייל או לקחת אותה ממקום למקום על כונן USB. ואז הוא מצא את דרופבוקס, שיוצר תיקייה מיוחדת על המחשבים שלו. התיקיות האלה עובדות קשה בשביל להיות זהות לחלוטין, אפילו בין מחשבים של אפל למחשבי PC. כשהוא מוסיף קבצים לתיקיית הדרופבוקס, הוא יכול להיות בטוח שהם נשמרים באופן אוטומטי לכל המחשבים והטלפונים שלו. אותו הדבר קורה כשהוא עושה שינוי באחד הקבצים. דרופבוקס מעדכנים את זה בכל מקום. אבל לא רק המחשבים שלו. האתר של דרופבוקס מתעדכן גם הוא בכל מה שהוא שם בתיקייה. כל מה שנמצא בדרופבוקס זמין בשבילו גם באתר. ככה, אם הג'יפ שלו טובע והמחשב הנייד שלו נהרס, הקבצים שלו עדיין בריאים ושלמים על האתר, שם תמיד יהיה גיבוי. בסופו של דבר, הטיול של יהושע היה הצלחה, והלפטופ שלו חזר הביתה בשלום, עם המון תמונות וסרטים לשיתוף. במקום לשלוח הכל באימייל, הוא פשוט שיתף תיקיית דרופבוקס עם אמא שלו, כדי שהיא תבחר את התמונות שהיא רוצה לפתח. מכיוון שזה עבד כל כך טוב בטיול, יהושע החליט לשים בדרופבוקס את כל הקבצים שלו. ככה הם נגישים בכל זמן, בכל מקום שהוא לא ילך. בין אם אתה מטייל בעולם, מנהל עסק, או משתף את הצלומים עם אמא, דרופבוקס דואג בשבילך לארגון הקבצים ולגיבוי, כדי שאתה תוכל להמשיך להרפתקה הבאה. אתה יכול להוריד את דרופבוקס עכשיו, ולקבל אוטומטית 250 מגה בייט נוספים של אחסון. אל תפספס את ההזדמנות לעשות לעצמך חיים יותר קלים.